אתם יודעים שאנחנו, בני האדם, יודעים יותר על החלל מאשר על מעמקי הים? בטוח יש דברים מטרידים שחיים בתוך הים או מקומות מטרידים שאפשר לבדוק. גם לאחרונה אני בכזה מין מוד של מקומות מפחידים מהעולם, כמו הסרטון האחרון על האי המסוכן ביותר שקיים בעולם, אי הנחשים. ובגלל שזה ממש מעניין אתכם, החלטתי לעשות עוד סרטון שקשור לים, אלא שהפעם אנחנו נדבר על נחלים ואגמים מוזרים ומפחידים שיש בעולם שאתם ממש לא רוצים להתקרב אליהם. אז לפני שמתחיל הסרטון, זה הזמן ללחוץ על הלייק ולשתף את הערוץ עם חברים שלכם, להירשם לאינסטגרם שלי, שם תוכלו לדעת מתי עולה סרטון חדש או שיש לייב בטוויץ'. אתם אוהבים את החולצות שלי? אז האתר הזה שנקרא ניטו שופ מכין לכם חולצות מטורפות. כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט להזמין אותם דרך הלינק שאני שם לכם בתגובה הראשונה. כאילו, תראו איזה חולצות מגניבות יש כאן. זה ממש מטורף. הנה הרשימה של האגמים המפחידים והמסוכנים ביותר שיש בעולם. החור הכחול, שנמצא בבליז על יד הים הקריבי, נחשב לאחד המקומות המפחידים שקיימים בעולם. הצבע השחור שיש במים זה נטו בגלל העומק של המים. ואת הצבע השחור הזה, או יותר נכון את האגם הזה, אפשר לראות מהחלל. הגודל, או יותר נכון, הרוחב של האגם הזה הוא 300 מטרים והעומק הוא 125 מטר. שזה משהו כמו הגודל של הפירמידה שיש במצרים, שמגיעה לפחות או יותר 138 מטר. עכשיו, אם מבחוץ זה נראה קצת מטריד, אז מה קורה בפנים? שאלה טובה מוטי, שמח ששאלת. האגם הזה הוא אזור שמושך אליו תיירים כל הזמן, ובמיוחד צוללנים. אבל במקרה ואתה לא נחשב לצוללן מקצועי, לא הייתי ממליץ בכלל לצלול בתוכו, וזה מהסיבה הפשוטה. הגאות והשפל שלו יוצרים מערבולות חזקות מאוד שיכולות לשאוב לתוכו כמעט כל דבר. עכשיו, אם זה לא מאתגר אתכם, אז אולי הכמות הגדולה של קרישים מכל מיני מינים שונים שיש באגם הזה כן יטרידו אתכם. אני לא יודע, בורות גדולים ושחורים תמיד היו עושים את צמרמורת. אז אני פתאום נזכר במכרה הזה שקיים בסיביר, ברוסיה, זה גם לא עושה לי נעים בכלל. בניו זילנד אפשר למצוא המון זמן לחלום וליהנות, במיוחד במזג האוויר המדהים והאקלים שמשתנה כל הזמן, אבל כמובן גם מהנופים. ואם אתם אוהבים מעיינות חמים, במיוחד בחורף, אז אולי המקום הזה יכול להיות ממש בשבילכם. וזה מכיוון שזה נחשב למעיינות החמים הכי גדול בעולם, או שאולי לא תרצו באמת לטבול שם, כי במבט אחד זה נראה כמו בריכת ג'קוזי כיפית, אבל המציאות היא מאוד שונה ממה שקורה כאן. כי הטמפרטורה של המים מגיעה לעד 80 מעלות צלזיוס. מה שאומר שבתכלס אפשר לבשל ביצה בתוך המים האלה. אולי גם בגלל זה המקום הזה קיבל את השם frying pan, או בעברית, מחוות לטיגון. הנהר הזה ממוקם על יד בקע וולקני שנקרא ויימנגו, או ויימנגו, אבל זה מסביר למה המים שם רותחים בצורה שכזאת. במבט אחד תמים, המקום הזה לא נראה מאיים בכלל, אבל ככל שמתקרבים יותר ומבינים מה קורה כאן, אפשר להבין שזה אחד מהנהרות הכי מסוכנים שקיימים בעולם, וזה נקרא נהר הבולטון שנמצא באנגליה. עכשיו, אמנם כמה מכם יגידו לי, מוטי, שמע, זה סתם, זה לא באמת מסוכן, זה נראה כמו נחל קטנטן, אפשר לקפוץ מעל זה. בתכלס, נכון, אתם יכולים, אבל אם תפספסו את הקפיצה הזאת, אתם תמותו. כדי למנוע מוות מיותר, נכתבו אזהרות על כל העצים הסמוכים שמתריעים בפני האנשים לא לנסות לחצות בשום פנים ואופן. ועדיין, מדי שנה, יש לא מעט סיפורים על חכמולוגים שחושבים שדווקא הם יצליחו, והם מתו. מה שקורה כאן זה שהפלג הוא למעשה פיצול קטן מנהר גדול בהרבה יותר שמגיע לרוחב של 9 מטרים. אז כשהמים של הנהר הגדול יותר מגיעים לאזור של הנהר הזה, כל העוצמה שלו נאלצת להידחק לתוך רווח צפוף וצר, מה שגורם למים לזרום במהירות עצומה ולהתחפר בעומקים גדולים. אף אחד לא יודע מה העומק של הנהר הזה, אבל הדבר היחיד שבאמת בטוח זה שמי שמעז להיכנס אליו לא יוצא ממנו בחיים, וסביר מאוד שגם לא ימצאו את הגופה שלו. הנהר בולע אנשים לבפנים. רציתי להזכיר לכם שיש לי פודקאסט של פשע אמיתי שמשודר ביוטיוב פעם בחודש לכולם, ואז הופך לחברי מועדון בלבד, אז שווה להירשם למועדון. העונה הראשונה של פשע בתשע כבר עולה לספוטיפיי ולפודקאסט של אפל, אז שווה לבדוק. שם לכם את הלינקים להכל בתיאור של הסרטון ובתגובה הראשונה.
כמה מכם ביקשו בסרטון הקודם שנדבר קצת על נהר האמזונס. אז כן, כמובן שהוא גם נכנס לרשימה. נהר האמזונס הוא הנהר הגדול ביותר בעולם. מדובר על נהר ששטח הניקוז שלו משתרע על כ-7 מיליון קילומטר רבוע. הוא מתחבר ל-9 מדינות באמריקה הדרומית. על פי אחת הגרסאות הוא קיבל את השם שלו על ידי הנוסע הספרדי פרנסיסקו דה אוריאנה, שהיה מגלה ארצות ושט לאורכו בשנת 1951. שם הוא ככל הנראה פגש אינדיאנים באזור שהיו עם שיער ארוך וללא שערות בחזה ולבשו חצאיות. הוא חשב שהן אמזונות, האנשים הלוחמות המתוארות במיתולוגיה היוונית, או בשבילנו גל גדות מוונדר וומן. עכשיו, מה שמפחיד בנהר הזה זה שבחלקו הרב הוא די רגוע, אבל מה שכן מטריד זה החיות שיש סביבו ובתוך המים. לדוגמה, מסביב תוכלו לפגוש כל מיני טורפי על כמו היגואר או נחש האנקונדה הנוראי שיכול לטרוף בני אדם בבת אחת, פנינים שישמחו לקחת אתכם לטיול בתוך המים. ובפנים, במים עצמם, לא חסרים דגי פירנות, צלופחים חשמליים או את הקנדירו, דגיג קטן מאוד שכמעט בלתי אפשרי לראות, ששוחה אל חלל הזימים של דגים אחרים, שם הוא שם מין דורבן או עוקץ וניזון מהדם שלו. גם כמובן אשמח להכיר אתכם, כי גם לכם יש בסופו של דבר ורידים, וזה הפה שלו. צמדאים. השם שלו לא נשמע מאיים, אבל מה שהדבר הזה עושה, או יותר נכון הדברים האלה עושים, זה שהם פשוט נצמדים אל הגוף שממנו הם רוצים לאכול, או לשרוד, וכמו טפיל, פשוט מוצצים את הדם. אימאלה, בגלל זה אני לא הולך לשחות בנחלים אף פעם. עוד אגם קטלני שאתם לא תרצו להתקרב אליו או לשחות בו נקרא אגם נטרון. זה אמנם אגם שלב מאוד, אבל יש לו סוד קטלני במיוחד. כל חיה שנוגעת במים האלה הופכת לאבן תוך זמן קצר. התופעה הנדירה הזאת נגרמת בשל ההרכב הכימי של האגם. ממש כמו ים המלח, לאגם הזה אין נחלים שמוציאים את המים לאוקיינוס. השומר שהאגם עצמו נחשב לאגם עומד ומתמלא בעיקר מגשמים שיש באזור. בגלל זה, מרבית הגשמים שיורדים באגם משאירים את המלח בתוכו. אבל מה שהופך אותו למאוד קטלני זה הקרבה שלו להר הגעש אולדוניו לינגאי. הר הגעש שנמצא שם פולט לבה מיוחדת שבנויה ממלח, אשלג ונטרן. חומרים כימיים שבעבר שומשו על ידי הפרעונים על מנת לחנות מומיות. זה בדיוק התהליך שקורה לבעלי החיים שנוגעים במים. הם בעצמם הופכים לדמויות חנותות. תראו את התמונות האלה לדוגמה. אם בא לכם להפוך לפסל, זה כנראה המקום בשבילכם לחופשה הקרובה, שלא כדאי. וכמובן, לקראת הסוף של הסרטון, אני חייב לדבר איתכם על אחד המקומות המוזרים ביותר שקיימים בעולם, ואני מניח שכל אחד מכם שאל את עצמו מה יש שם. אז כן, מדובר על משולש ברמודה. אתם אוהבים את הסרטונים שלי, ובגלל זה גם אתם רשומים לערוץ, או שעדיין לא רשומים, כי רובכם באמת לא רשומים לערוץ ועדיין צופים. זה הזמן ללחוץ על הלייק ולשתף את הערוץ עם חברים שלכם, להירשם לאינסטגרם שלי, שם תוכלו לדעת מתי עולה סרטון חדש, או שיש לייב בטוויץ'. משולש ברמודה הוא אזור באוקיינוס האטלנטי שצורתו משולשת, והקודקודים שלו הם איי ברמודה בצפון, החוף המזרחי של פלורידה במערב, ופוארטו ריקו בדרום. הצורה שבה הוא נמצא גורמת לו להיראות כמשולש. המקום הזה נחשב לאחד המקומות המסתוריים ביותר שקיימים בעולם, ומלא סיפורי אימה מצמררים ביותר התרחשו שם, לכאורה. כמה מאמינים שיש שדה מגנטי ענק באזור הזה שמושך אליו ספינות ומטוסים, או שאולי מעבר של חייזרים ועיוותי זמן. כמובן שמשמר החופים האמריקאי ביטל את הטענות האלה, אבל זה עדיין מעניין. בעבר ועד היום, מסלול של טיסות ואוניות שייט גדולות היו עוברות שם על מנת להעביר ציוד לדרום אמריקה מכל שאר העולם. אבל הסיפורים שנשמעו שם היו מוזרים ביותר. לדוגמה, אחד מהסיפורים היותר מטרידים שקרו היה על טיסה 19. 5 בדצמבר של שנת 1945 יוצאים 5 מפציצים של הצי האמריקני לטיסת אימון. קבוצה שכללה כמובן 5 מטוסים, איבדה את דרכה באופן פתאומי כשעה וחצי לאחר תחילת הטיסה. אחר כמה שעות בהן ניסה מגדל הפיקוח לסייע להם ללא הצלחה, התקבל מהם השידור האחרון, והקשר איתם עבד לגמרי. האסון התעצם כאשר מטוס הצלה מדגם מרטין PBM מרינר, שנשלח לחפש את הטיסה האבודה, נעלם גם הוא. גורלם של 14 אנשי הצוות של הטיסה ו-13 אנשי הצוות של מטוס ההצלה לא נודע עד היום, וככל הנראה הם נעלמו במשולש ברמודה.
מה שהופך את הסיפור הזה לטיפה יותר מוזר, זה שהמילים האחרונות של אחד הטייסים ממגדל הפיקוח נכתבו על ידי כתב שנקרא טיילור, והוא אומר שזה היה נשמע ככה. אנחנו נכנסים למים לבנים. שום דבר לא נראה בסדר, אנחנו לא יודעים איכן אנחנו, המים ירוקים, לא לבנים. עכשיו, אם זה לא מספיק, ברוס גרנון, טייס ותיק שעשה מספר טיסות די גדול באזור, יצא לטיסה אחת מוזרה מאוד. מסלול הטיסה הזה הוא הכיר טוב וידע שלוקח לו בסביבות השעה וחצי לעשות. אז הוא יצא לטיסה עם עוד חבר, וביחד הם המריאו בגובה של כמעט 300 מטרים מעל הים. אז הוא שם לב לענן קטן שמתקרב אליהם. עכשיו, מכיוון שהוא לא הרגיש שזה משהו מסוכן, הוא החליט להיכנס לתוך הענן ולא לפנות ולהתחמק ממנו. ככל שהוא יתקרב לענן הזה, הוא הבין שלא מדובר בענן אחד קטן, אלא בסופה גדולה יותר ממה שהוא ראה. מתי שהוא החליט כבר להסתובב, זה היה מאוחר מדי. כאשר הוא עבר בתוך הסופה, הוא יצא בצד השני, והכל היה רגוע. ואז פתאום מולו הגיעה סופה גדולה יותר ממה שהיה לפני. לברוס לא הייתה ברירה, והוא היה חייב שוב לעבור דרך הסופה עצמה. בתוך הסופה, הכל היה חשוך. אפילו זקיק אחד של שמש לא עבר לתוך הסופה. כל מה שנשמע היה רעש המנועים, ומדי פעם רעמים. אבל זאת לא הייתה סופה רגילה. הוא מתאר אותה כמקום חשוך מאוד, שקט מאוד, ללא גשם בכלל. כאשר הם המשיכו מספר דקות בתוך הענן, הם צפו באורות מהבהבים שהיו מולם, וברוס ידע שלא מדובר בברקים, אלא ככל הנראה במשהו אחר, יותר מסתורי. במשך חצי שעה הם טסים בתוך הדבר הזה שנראה כמו סופה, אבל לפי טענתו זה לא היה סופה כלל. כל מקום שהוא הביט הוא ראה חשיכה, ומדי פעם הבזקים חזקים של אור. השעונים של המטוס החלו להשתגע, המצפן לא הסתדר כלל, וכל הזמן הסתובב במקום. ברוס אומר שזה הרגיש כאילו מישהו או משהו אחר מתפעלים את המטוס. כל שהוא מנסה להחזיק את המטוס, הוא ראה לפתע זקיק של אור, כאילו יציאה מהמקום הנוראי הזה. אבל כשהוא מנסה להתקרב, האור רק הולך ומתרחק ממנו. ואז לפתע, פתאום, הוא מצליח לצאת מהערפל השחור הזה חזרה אל אור השמש, והכל היה רגוע כאילו לא קרה כלום. כשהוא יוצא מהענן המסתורי הזה, הוא יוצר קשר עם מגדל הפיקוח, והמוקדן במגדל הפיקוח אומר לו שהטיסה שלו לא נמצאת על המקם. אם זה לא מספיק, הוא אומר להם שהם כבר נמצאים באזור של חופי מיאמי. כל הסיפור הזה מאוד מוזר עבור ברוס, כי הוא רגיל לטיסות האלה, והוא יודע שלוקח לו בערך שעה וחצי לטוס. אבל כאן חולפים להם רק 47 דקות. איכשהו, בצורה מסתורית מאוד, הם קפצו בזמן עוד 45 דקות. בכל מקרה, הסיפור הזה ממחיש את מה שקורה מעל משולש ברמודה. האם הוא נכון? לפי הספר שברוס כותב והעדות שלו, זה כן. אבל מה אתם חושבים? האם לפי דעתכם יש שם משהו מוזר במים? או שזה כמו שטוענים החוקרים, שזה פשוט אזור שיש בו את אחד מנתיבי השייט העמוסים ביותר שיש בעולם, וכמובן גם סופות טרופיות, לעתים תכופות. אז הגיוני שמדי פעם אנשים ייעלמו שם. אגב, הם גם אומרים שכמות האבדות היחסית אינה גדולה מכל מקום אחר בעולם. בכל מקרה, מה דעתכם? תרשמו לי את זה בתגובות. עד לכאן הסרטון של היום, לא לשכוח להירשם לערוץ ואולי לחבר המועדון. אני מקווה מאוד שנהנתם, במידה ולא נהנתם, שלחו לי הודעה באינסטגרם ואני אדאג לחסום אתכם. יאללה ביי.